working very strongly with China on the coronavirus. That's a new thing that a lot of people are talking about. Hopefully it won't be as bad as some people think it could be. קיבלנו הודעה לחולה המאומת הראשון בישראל, אדם שחזר מאיטליה לפני כ-4 ימים. אמנם זה היה מאוד צפוי, כולם ידעו שזה יגיע, ובכל זאת, כאשר התגלה הבוקר חולה הקורונה הראשון בישראל, זה בכל זאת נראה היה כמו רגע דרמטי שטורף את כל הקלפים. אנחנו בעיצומה של מגפה עולמית. לא קוראים לזה כך, אבל זו האמת, וצריך להגיד אותה. היום אנחנו ננקוט בצעדים נוספים. בשעות הצהריים הכריז משרד הבריאות על החמרה של ממש בהנחיות... ראש השנה שהתחפש ליום כיפור, בחסות הסגר השני שנחת על ישראל. בייחוד עכשיו, כשהחיסון בידינו, כשאנחנו רואים כבר את האור בקצה המנהרה. שיתאימו לי התוצאות. אחי, נגמר לך הסוס. לא מזמינים לבטל, לבטל מתפרצים, יא סחית. קדימה, הכהן הגדול, תן לי אותה. אני מספר לך. אזרחי ישראל, אנחנו בעיצומה של מערכה כבדה, מבצע שומר החומות. יותר משבוע חלף מפתיחתו של מבצע שומר החומות, והירי מעזה אל ישראל אינו פוסק. למנוע את ירי הרקטות, וגם לא להוציא את אזרחי מרכז הארץ מקו האש. יום גשום כמו סמפונה, התגעגע תקווה שנה. בא לי בלילות לרקוד עם כוכבים, לזרוק את הבגדים, לא לחשוב אם מסתכלים. ובא לי בזריחות לחגוג את החיים, לברוח לפעמים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. זה שיר שנכתב מכל הלב, על זוג שאי אפשר בו לא להתאהב. ואיך גלו חושב על חתונה? נויח לתרוש לאיזה חצי מדינה. ים בשבתות, שיזוף בו את נדיר, חוגגים בחתונה הכי שבה בעיר. לא יוכן שטויות. לגל זה לא מזיז. הכלב חי כמו מלך, רק שלא יביא את הקריז. ים בשבתות, שיזוף בו את נדיר, חוגגים בחתונה הכי שבה בעיר. תורך שטויות. לגל זה לא מזיז. הכלב חי כמו מלך, רק שלא יחטוף את הקריז. לבלוס המבורגרים, לא לחשוב אם מסתכלים. הם זוג של השמחות, טורפים את החיים. להם עכשיו נרים, כי גם ככה פה זה בית משוגעים. גל לוקח ברצינות הלימודים, נוי משקיעה בחברים הכי טובים, מאפיית המשפחה על סועדים. וואלה, החיים שלהם הסרט באמת. ים בשבתות, זה פרויקט נדיר, חוגגים בחתונה הכי שווה בעיר. טוי, אוכל שטויות. לגל זה לא מזיז. כלב חג כמו מלך, רק שלא יביא את הכריס. גל הם בלילות לפרנס את השליחים, לבלוס המורים, לא לחשוב אם מסתכלים. הם זוג של השמחות, טובים את החיים,